נסה לברוח מבוסקץ, משאיר את הכדור הזה לדימריה, שוב מרסלו, דימריה לפני אלווס, רונלדו לרשת, איזו נגיחה אדירה, קריסטיאנו רונלדו, 1-0 ריאל מדריד. אנחנו בדקה ה-103, הדקה 13 של הערכה, כאן במסטאיה בפלנסיה, התרוממות אדירה של קריסטיאנו רונלדו שמכניע את פינטו המסכן. תראו את המהלך הזה, זה התחיל אצל מרסלו, הוא משאיר את הכדור הזה לדימריה שמחזיר לו, ושוב דימריה עם ההגבה וההתרוממות של רונלדו, והכדור הזה נוחת ברשת, וריאל מדריד ביתרון 1-0 מול ברצלונה בגמר גביע המלך. אז דיברנו על המצ'אפ של רונלדו מול אדריאנו, גם במשחק הראש יש לו יתרון עצום. תראה את העלייה הזאת, אדריאנו אפילו לא קופץ לראש. שער מצוין של רונלדו, ה-43 שלו בכל המסגרות, והבישול של דימריה